שלום לכולם. פעם אני רוצה לתת תשובה לשאלה הבאה. בן אדם שואל, אני מחפש את האמת ולא מוצא אותה, מה הסיבה? והפעם אני רוצה לתת תשובה חד משמעית, ברורה כשמש בצהריים, לכל מי שמחפש את האמת ולא מוצא אותה. כל מי שמחפש את האמת ולא מוצא אותה, התשובה לשאלה למה אתה לא מוצא את האמת היא יותר פשוטה ממה שנדמה, ונסביר גם כן בצורה חד משמעית, ממש פשוטה, ממש ברורה את העניין, ממש פשוט. כל אחד ואחד שמנסה להבין את המציאות, דיינו מנסה להבין את האמת ולא מצליח, אומר כן אני מנסה להבין את האמת, אני רוצה להבין את האמת, מאוד חשוב לי להבין את האמת, אבל אני לא מבין, אבל עדיין יש לי ספקות, אני לא בטוח בדרך שלי, אני עדיין לא יודע מה האמת. ובן אדם שואל למה, אבל אני כל כך רוצה לדעת את האמת, למה למרות שאני כל כך רוצה לדעת את האמת, אני לא יודע את האמת. התשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. כל בן אדם ובן אדם שרוצה לדעת למה הוא כל כך רוצה לדעת את האמת ועדיין לא יודע את האמת, פשוט שישאל את עצמו את השאלה הפשוטה הבאה. שישאל את עצמו את השאלה הפשוטה הבאה. למה אני רוצה לדעת את האמת? למה? עכשיו שכל אחד ייקח לעצמו זמן ושישאל את עצמו מה הסיבה שבגללה אני רוצה לדעת את האמת. למה? למה האמת בכלל מעניינת אותי? מה אכפת לי מה האמת? יש גם שקרים בעולם, למה אני כל כך אכפת לי מהאמת? למה לא לשקר? מה העניין? אז בן אדם עכשיו מתחיל להגיד, כן, תראה, כי האמת היא שככה וככה, ואני רוצה ככה וככה. ויש הרבה סיבות. עכשיו כל אחד ואחד שחושב עם עצמו, הוא מביא לעצמו הסברים למה בעצם הוא מחפש את האמת. וזאת, ועכשיו בן אדם שואל, רגע, אוקיי, אז הנה יש לי עכשיו רשימת הסברים למה אני מחפש את האמת, אבל איך זה עונה לשאלה למה אני לא מוצא את האמת? והתשובה היא יותר פשוטה ממה שנדמה. הסיבה שאתה לא מוצא את האמת, למרות שאתה ממש מחפש אותה, ממש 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 מחפש אותה, הסיבה שאתה לא מוצא את האמת, זה בדיוק בגלל הסיבות שבגללן אתה לא מחפש את האמת. כי כששואלים אותך למה אתה מחפש את האמת, ואתה אומר כי משהו מסוים, זה אומר שאתה לא מחפש את האמת, אתה מחפש את אותו משהו מסוים. לדוגמה, בן אדם אומר, אני מחפש את האמת. למה אתה מחפש את האמת? כי נראה לי שאם אני אחפש את האמת אני אחיה יותר טוב. זאת אומרת, שמה אתה מחפש? את האמת או לחיות יותר טוב? אתה מחפש לחיות יותר טוב. מה יותר חשוב לך? לחיות יותר טוב או חיפוש האמת? לחיות יותר טוב, כי אתה מחפש את האמת כדי לחיות יותר טוב. וזאת האמת. אין פה אפשרות לשקר. בן אדם צריך להיות כן עם עצמו. מה הסיבה שבגללה אני באמת מחפש את האמת? מה הסיבה? לחפש את האמת באמת פירושו לחפש את האמת למען האמת. כשאני שאלתי את השאלה מה הסיבה שאתה מחפש את האמת, התשובה שהייתה צריכה להתקבל לשאלה הזאת היא כדי למצוא את האמת, כדי לדעת מה האמת, ללא שום סיבה, אך ורק למען האמת. אני רוצה לדעת את האמת כדי לדעת את האמת. התוצאה והסיבה הם אחד. למה אני רוצה לדעת את האמת? שזאת התוצאה? כדי לדעת את האמת, שזאת הסיבה. כל זמן שבן אדם רוצה לדעת את האמת, אבל זה בשביל משהו כלשהו חוץ מאשר כדי לדעת את האמת, זה אומר שהוא לא באמת רוצה לדעת את האמת. כמו לדוגמה לגבי אהבה. שואלים מישהו, אתה אוהב את הדבר הזה והזה? הוא אומר כן. אומרים לו, למה אתה אוהב את הדבר הזה והזה? הוא אומר, כי הדבר הזה והזה גורם לי לתחושה מסוימת. אז אתה לא באמת אוהב את הדבר הזה, אתה אוהב את התחושה, והדבר הזה רק גורם לך לתחושה הזאת. זאת אומרת שאתה לא באמת אוהב את הדבר הזה. ומה שאני בעצם בא לומר, זה יותר פשוט ממה שנדמה. כל בן אדם ובן אדם שמחפש את האמת ולא מוצא אותה, התשובה לשאלה הזאת היא חד משמעית, שאלה משתמעת לשתי פנים, אין פה תרתי משמע ואין פה דו משמעות. אתה רוצה לדעת למה אתה לא מוצא את האמת? תשאל את עצמך למה אני מחפש אותה. וכל תשובה שלא תיתן היא תשובה פסולה. כי אם יש סיבה למה אתה מחפש את האמת, זאת אומרת שהסיבה
יותר חשובה לך מאשר האמת. אם אתה מסוגל להסביר למה אתה מחפש את האמת, זה סימן שהאמת לא עומדת בראש מעייניך. זה אומר שיש דברים אחרים שעומדים בראש מעייניך, והאמת רק אמורה לשרת את הדברים האלה. אבל אם אין סיבה למה אתה מחפש את האמת, דהיינו אם אתה מחפש את האמת כדי לחפש את האמת, דהיינו כאילו זה לא שום סיבה, אז ורק אז אתה באמת אמיתי, ורק אז אתה באמת רוצה להבין את האמת. כי אם אתה לא באמת אמיתי, איך תבין את האמת? הגן עדן זה המקום של האמת, המקום שבו אדם מחובר לאמת באמת. אבל אתה צריך להיות מחובר לאמת באופן אמיתי. כי האמת, כדי לדעת אותה, יש רק תנאי אחד. יש רק תנאי אחד בחיים, אחד, בכל המציאות כולה, יש רק תנאי אחד למי שרוצה לדעת את האמת. רק דבר אחד. מה התנאי? שבאמת תרצה לדעת את האמת. ברגע שבו באמת תרצה לדעת את האמת, באותו רגע, באותו חלקיק של רגע, אתה תדע את האמת. במה זה תלוי? בכך שתהיה אמיתי, בכך שבאמת תרצה לדעת את האמת. אתה לא יכול לבוא לאמת עם שקרים, אתה לא יכול להגיד לאמת, תראי, אני מאוד רוצה לדעת אותך, אבל מסיבות כאלה ואחרות, כי האמת היא עליי דיטקטור, הגלי שקר הכי טוב בעולם, אתה לא יכול לשקר שם, אין אפשרות לשקר, אתה לא יכול להגיד, אני מאוד רוצה לדעת את האמת, ובתוכך להגיד, כן, כי זה יסדר לי את החיים יותר טובים, כי זה יעזור לי במשהו. נכון שמלכתחיל אתה מתחיל את החיפוש שלך על האמת, מסיבה שאתה מבין שזה יעשה לך את החיים יותר טובים, מסיבות כאלה ואחרות. אבל אף על פי כן, אתה רוצה לדעת את האמת, אתה חייב באמת לרצות לדעת את האמת. כי אם אתה רוצה לדעת את האמת בשביל משהו, האמת אומרת לך, אתה לא באמת רוצה אותי, אז איך תחווה אמת? אם אתה לא אמיתי עם עצמך, אם אתה ממשיך לשקר את עצמך, להגיד אני רוצה לדעת את האמת, למרות שאתה בכלל רוצה משהו אחר, אז איך תדע את האמת? פשוט תהיה אמיתי עם עצמך, האמת לא מעניינת אותך, תגידי לא מעניינת אותי. בא לך לחיות בשקר, תגיד אני בא לי לשקר. לפחות תודע על האמת, תגיד שאתה משקר. עדיף שתגיד את האמת. שהאמת לא חשובה לך, מאשר שתשקר ותגיד שהאמת חשובה לך. אם האדם אומר את האמת ואומר, אתה יודע מה? האמת היא נכון, וואלה, מה שיותר חשוב לי זה לחיות טוב, האמת לא מעניינת אותי. תגיד את זה, הרבה יותר תתקרב על ידי זה לאמת, מאשר אם תשקר ותגיד, לא, לא, האמת חשובה לי, האמת חשובה לי, האמת חשובה לי, כי זה לא אמת, האמת לא חשובה לך. חשוב לך תחושת הטוב שהאמת נותנת לך, לא האמת עצמה, האמת, מה אכפת לך בכלל מה האמת? מה זה מעניין אותך מה האמת? ועל ידי שאדם אומר לעצמו את האמת, ואומר לעצמו האמת, שכרגע לא מעניינת אותי האמת, האמת שכרגע מעניינת אותי להרגיש טוב. על ידי שאדם אומר לעצמו את האמת, והוא אמיתי עם עצמו עד הסוף, מה אני באמת רוצה, מה אני באמת לא רוצה, ובן אדם אומר לעצמו את האמת עד הנקודה האחרונה, מה אני באמת מרגיש, אני באמת טוב לי או לא באמת טוב לי, באמת אני מרוצה מהחיים שלי או אני לא באמת מרוצה מהחיים שלי, באמת מבין למה אני חי או אני לא באמת מבין למה אני חי. זה שאדם אמיתי עם עצמו עד הסוף ולא משקר אפילו לא כחוט השערה, על ידי זה בסופו של דבר האדם מגיע לרצון אמיתי לדעת את האמת, ואז הוא באמת יודע את האמת. והכלל שבן אדם צריך לקדש, לקום בבוקר, לחפש את האמת ולהשתחוות אליה. זאת אומרת, האדם צריך לקדש את הערך של האמת. ועל ידי שהאדם מחפש את האמת למען האמת, בלי קשר לאם זה טוב או רע. טוב או רע זה שלא מעניין אף אחד. אתה צריך לחפש את האמת למען האמת. עכשיו, נכון שגם את זה האדם קשה לו לעשות בשביל האמת האמיתית, כי בתוך תוכו הוא עדיין מחפש דברים אחרים, אבל יש פה שני דברים. א', תגיד לעצמך את האמת, חשוב לי להרגיש טוב. תהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף בכל מחיר, ואימא, בכל מחיר. וב' תחפש את האמת למען האמת. ואם תחפש את האמת למען האמת, בלי קשר לטוב או רע, אז אתה תדע את האמת באמת. ושיהיה לכולם יום אמיתי באמת, למען האמת.